דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. והפעם... מהם המקורות ההיסטוריים של הסכסוך בין רוסיה לאוקראינה? מהן התמורות שהשפיעו על ההיסטוריה המשותפת לשתי המדינות? דוקטור אורי ברנוי מהמחלקה להיסטוריה כללית עוסק בהיסטוריה של האזור ודן בשאלה האם הסכסוך הנוכחי בין אוקראינה לרוסיה ישנה את מהלך ההיסטוריה. מראיינת שייקלוט שלום וברוכים הבאים לבר דעת. מה אנחנו יודעים על המקורות שהובילו לסכסוך בין רוסיה לאוקראינה? הרי מעבר לעובדה שהסכסוך סוחף את כל העולם לתוכו, הוא בין שתי מדינות מזרח אירופאיות, מאירופה הקלאסית. אנחנו מבינים שהוא עמוק ובא להיסטוריה ארוכת ימים, היסטוריה סבוכה ומרתקת. מי שיעזור לנו לנסות הוא להבין, אולי אפילו קצת, את הזיקה ההיסטורית בין רוסיה לאוקראינה, הוא דוקטור אורי ברנוי, מומחה להיסטוריה רוסית מהמחלקה להיסטוריה כללית. שלום אורי. שלום רב. האם הבנת ההיסטוריה שבין רוסיה לאוקראינה תעזור לנו להבין אחת ולתמיד את הסכסוך ביניהן? ודאי, ודאי. היא תלמד אותנו לגבי המוצא של שני העמים והדרך שבה הם נפרדו. כי הם הרבה שנים של היסטוריה משותפת ביניהם עד למאה ה-20, או לאחר מכן התפרקות ברית המועצות. כמובן שזה נתן פוש די רציני בעניין של ההיפרדות ביניהם לכל אחד את השאיפות שלו וכן הלאה. אני חושב שזה דבר מאוד מאוד הכרחי ללכת אחורנית ולהבין מאין ומתי זה מתחיל. מהי הנקודה על ציר הזמן שבה אנחנו צריכים להתחיל את הדיון שלנו בהקשר של ההיסטוריה בין אוקראינה לרוסיה? זו היסטוריה אחת משותפת. ועד למאה ה-19, תחילת המאה ה-20, אין אומה אוקראינית, אין לאומיות, זאת אומרת, יש כן לאומיות אוקראינית במהלך המאה ה-19, אני אדבר על זה בהמשך. שורשי, בוא נגיד, רוסיה, רוסיה העתיקה, אני אנסה לברור את המילים כדי לתאר את זה בצורה הכי מדויקת, הם מאותו אזור של מה שהיה בעבר דרום רוסיה והיום אוקראינה וממלכת קייב או רוס. כעיקרון, באזור הזה של צפון מזרח אירופה, שהיום אנחנו קוראים לו רוסיה, התיישבו שלושה עמים. שניים מהם היו סלאבים ואחד פיני. ומהעמים הללו, באיזשהו שלב, לאחר נפילת ממלכת הכוזרים במאה השמינית, מאה התשיעית לספירה, צצה ישות פוליטית אחרת באזור קייב. אה, זה על דרכי סחר בין אה, צפון ודרום, זאת אומרת בין העולם הנוצרי, או בין... אה, אה, רוסיה עדיין, עדיין לא נוצרית בתחילת הדרך, זה תהליך של כמאה אה, ומשהו שנים, אפילו קצת יותר. אבל הם יושבים על דרכי סחר, נערות שאפשר להשית בהם סחורות ממקום למקום, הם סחרו עם חליפות בגדד יותר מאוחר, עם פרס וכן הלאה. ובשלב מסוים הם סוחרים, סחרו את שירותיהם של עילי מלחמה סקנדינבים, ויקינגים, והם שהיו יותר מנוסים גם בעניין של איך להילחם וגם איך להקים מדינות, כמובן, או ליצור נסיכויות וכן הלאה. ברמה באמת הפשוטה ביותר. הבירוקרטית, ביותר, המבנית. המבנית, כן, כן, הלאה. וברגע שהכוזרים יותר לא בתמונה, ממלכת קייב מתחילה לשגשג. כפי שאמרתי, היא אמונה על הסחר באותו אזור, ושילוב של מספר ערי מדינה ביחד, תחת חסות של הממלכה הקייבית. ובמאה ה-13-14 העניין הזה מגיע לסיומו עם הפלישה המונגולית. למעשה, ממלכת קייב הושמדה. והמוקד השלטוני עובר צפון מזרחה, כאלף קילומטר לנסיכות מוסקבה, שהיא אחת מערי מדינה באזור הזה של מה שקוראים היום, אני אגיד את זה ברוסית, פדמסקורי, מתחת למוסקבה וכן הלאה, היו מספר ערי מדינה, סוסדל, רייזן, ולדימיר וכן הלאה, ואחת מהן ממלכת מוסקבה, והיא למעשה עם השנים מצליחה. לשרוד תחת הכיבוש המונגולי המונגול, ויודעת איך לחזק את כוחה, אמנם תחת העול של הורדת הזהב המונגולית, וללכד מסביבה את שאר הריון הנסיכויות, חלק בדרכי שלום, חלק במלחמה וכן הלאה, לישות... זאת אומרת, היא צוברת תאוצה כזאת, תאוצה, הנסיכות הזאת. וגם זה גם כן על בסיס סחר, דרכי סחר, נערות וכן הלאה. היא ממש... משתמשת ביתרון היחסי שיש לה בשביל להתעצם. כן, אכן אכן, והם גם מרוחקים, והמונגולים לא כל כך, המונגולים המוסלמים, הטטרים, זה כבר, הנסיכויות הטטריות ששולטות באזור הזה, הן חלקות את שליטה ברוסיה, במרחב הרוסי, לשלוש חצרות, אה, לא כל כך אה, אה, מתערבבות בנסיכויות האלה שהן נוצריות, פרובוסלביות. והשליטה היא מרחוק, וכל עוד הם מעלים מעשר ומביאים חיילים לצבא של החנמון הטטרי, אז אין, אין שום בעיה עם זה. ברגע שהדברים לא עובדים, ומישהו מרים את הראש, מתקומם וכן הלאה, כי זה יגיע בסופו של דבר, הגיע בסופו של דבר, אז uh, הטטרים היו כבר חלשים מדי, ונסיכות מוסקבה רק התעצמה, ובסופו של דבר מאחדת את כל הטריטוריות סביבה לממלכה אחת. אז באמת קמה לה ממלכה רוסית. איפה כאן נכנס הסיפור הזה של עם רוסי, עם אוקראיני? אז האוקראינים עדיין, עדיין לא בשטח. הם לא נמצאים בסיפור בינתיים. הם, זאת אומרת, הם עדיין רוסים לכל הדבר. השטח שלהם, בוא נגיד בתקופות יותר מאוחרות, שממלכת מוסקבה משגשגת, השטח שלהם נחלק כיבוש אחד של העות'מאנים, מה שקשור לחופים הצפוניים של הים השחור, והחלק השני המערבי יותר של מערב אוקראינה, לבוא וכן הלאה, הוא תחת שליטה של האימפריה הפולנית-ליטאית. ולמעשה אין לנו לאום אוקראיני, אין לנו עם אוקראיני. מה שכן, מתפתחים, עם השונים מתפתחים שפה שהיא אקצנט או דיאלקט, בוא נגיד ככה, שהוא שונה מרוסית. התרבות היא תרבות אחת, הדחיפה הראשית בעניין של הלאומיות האוקראינית קרתה מהלך המאה ה-19 כמו שקרתה במקומות אחרים באירופה. אני חושב שזה קשור יותר למה שקורה בפולין, שנמצאת תחת שליטה של שלוש מעצמות, נחלקת תחת שליטה של שלוש מעצמות. אני חושב שהלאומיים האוקראינים באותה תקופה הם היו באזור המערבי יותר, ושם פעלו בחלק הרוסי. אין מה לדבר על כזה דבר, ואם כן הייתה לאומיות אוקראינית, אז היא דוכאה בכוח, כי הרוסים היו מאוד מאוד קפדנים על השימוש בשפה שלהם, בתרבות וכן הלאה. יש תהליך של רוסיפיקציה, כולל לכל אותם מונגולים ועמים אחרים שמצטרפים לממלכה המסקבאית, ואחר כך לאימפריה הצארית וכן הלאה. מתי הם מתאגדים וחוזרים להיות ביחד ויש להם היסטוריה משותפת? זה בשלהי המאה ה-18, כאשר אקטרינה הגדולה. מצליחה לכבוש את חופי הים השחור ולסלק את העותומנים דרומה, ולמעשה היא משתלטת על כל השטח הזה של אוקראינה, שהוא נחשב לדרום רוסיה. מתי העם האוקראיני נהיה העם אוקראיני? טוב, זה לא תהליך שהוא קורה בשנה אחת או ביום אחד או משהו כזה, זה תהליך ממושך, כי עקרון, המאה ה-19 היא עידן הלאומיות. והלאומיות גם לא פסחה על אומות ועמים נוספים במזרח אירופה, במיוחד שמזרח אירופה נחלקת תחת שליטה של שלוש מעצמות, ולדעתי מה שהביא לדחף העלייה של הלאומיות האוקראינית זה הנושא של פולין עצמה. ו... עליית הלאומיות הפולנית, כי מערב אוקראינה היא חלק מהאימפריה ההלסבורגית, החלק המזרחי הוא רוסי לחלוטין, אני לא בטוח בזה, בוא נגיד ככה שיש לאומיות אוקראינית בחלק המזרחי של אוקראינה, גם מבחינת ההרכב האתנו-לאומי הוא רוסי יותר מאשר אוקראיני, וזה עד עצם היום הזה, החלק המזרחי מאופיין כ... שם יושבים בני הלאום הרוסי באוקראינה, משהו כ-60% מהאוכלוסייה וכן הלאה. אוקיי, okay, אז הבנו שבמהלך המאה ה-19 קמה הלאומיות האוקראינית. מתי היא נהייתה אוקראינה? עם קריסתה של האימפריה הצארית, בפברואר-מרץ 1917, זמן קצר לאחר מכן האוקראינים לוקחים את ההזדמנות ומנצלים את ההזדמנות ומקימים מדינה עצמאית. שהתקיימה בערך כשנתיים-שלוש, אפילו אולי פחות. ובשלב מסוים, בתמיכת הגרמנים, כי הגרמנים רצו להוציא את רוסיה הצרית ממלחמת העולם הראשונה, אז הקמה של מדינה אוקראינית, ככה בלב-ליבה של רוסיה וקרוב לגבולותיה המערביים, כמובן שזה היה משרת את האינטרסים ש... של הגרמנים. כן, של הגרמנים. הגרמנים גם פלשו לרוסיה באותה תקופה, ואמרו לרוסים, הזהירו אותם, אל תיגעו באוקראינה, ולמעשה, כל עוד... הם היו באזור בתת תקופה שקצרה יחסית, אז אוקראינה הייתה פחות חשופה, בוא נגיד, לאיום רוסי או משהו, ש... משהו כזה. הבעיה שהסיפור מסתבך לאחר המהפכה השנייה, המהפכה הבולשוויקית, שמעלה משטר קומוניסטי ברוסיה, והבולשוויקים, תוך שנה, שנתיים, 1919, ערך כופים אה, על האוקראינים להתאחד עמם. שזה היחוד. מה שאנחנו מכירים. את ברית המועצות. המועצות כן. ברית המועצות, אומנם החוקה הסובייטית הראשונה היא ב-1924, אבל זה רוסיה הסובייטית, ואוקראינה נכנסת לקשרי ברית עם רוסיה הסובייטית, כי זה משהו על תקן אה, פדרלי, זאת אומרת, מה שאנחנו מכירים של משטרים פדרליים, יש שם שורה של בריתות בין אה, מדינות שונות לבין אה, רוסיה הבולשביקית, בסופו של דבר נוצרה ברית המועצות. ואיך האוקראינים מקבלים את העניין הזה? זאת אומרת, אוקיי, לא okay, כפו עליהם, אבל מה, מה קורה תכלס? לא בשמחה בס, לא רבה, כי כבר יש להם תרבות משלהם, יש להם שפה. לפחות בחלק המערבי יש את הז'רגון אה, הזה או את השפה אה, שלהם, שהיא שונה מהרוסית. הדיאלקט יש, האוקראיני. הדיאלקט האוקראיני. יש להם ספרות משלהם, יש להם... אה, כל אה, מה שאנחנו מכירים כיסודות של הלאומיות. אה, אה, כן, אה, רק אין להם מדינה עם גבולות ואין להם אה, היסטוריה ארוכת טווח של... אה, כלאום, אבל את יודעת שזה לא בעיה, ברגע שיש לך שאיפה לאומית, זאת אומרת, אתה לא חייב רק את, ה את האלמנטים הללו שהם הגדרה, תרבותיים ההגדרה כן. של לאומיות או של לאום, יש לך את השאיפה, אנחנו מכירים את זה מההיסטוריה שלנו, שיש לך שאיפה להיות לאום וכן הלאה, ואתה, אפילו שיש לך מחלוקת על שטח מסוים, אתה בסופו של דבר מנסה להגשים את השאיפות שלך ולהקים מדינה סוברנית ועצמאית באותו שטח. למעשה בראשיתה של התקופה הסובייטית ותחת המשטר של לנין, השלטונות בברית המוע... ברוסיה הסובייטית, עדיין לא ברית המועצות, הפעילו מדיניות שקראו לה מדיניות ההשרשה. מדיניות ההשרשה נתנה למעשה קדימות לתרבויות המקומיות, לשפות המקומיות, כי כך לנין ציפה לשמור על כל העוגה ביחד, וכל זה הסתיים בימיו של סטלין. כפי שהצגת, לנין הגיע עם גישה מאוד uh, פלורליסטית, <כן> באופן יחסי, uh, לאפשר uh, לכל העמים תחת השלטון הסובייטי לשמר איזושהי זהות תרבותית מקומית, ואמרת בסוף דבריך, ואז הגיע סטלין. כן. מה סטלין עשה שם? איך הוא הביא את זה לידי שיבוש כל כך גדול? סטלין ביטל את, המוד... את המדינות הזו של ההשרשה, מדינות הקרניזציה, שורש ברוסית זה קורין, ולמעשה uh, הוא קפא על העמים השונים. את השפה הרוסית, הם עדיין המשיכו לדבר בשפות שלהם וללמד בבתי ספר יסודיים בשפות וכן הלאה, אבל הוא רצה שהשפה הרוסית תהיה מכשיר שמאחד בין כולם. כן, כור היתוך. מעין כור היתוך אחוות העמים הסובייטים, כאשר במרכז עומד הלאום הרוסי, וכן הלאה, סטלין עצמו היה גיאורגי, אבל הוא שם את הקלפים לצידם של בני הלאום הרוסי. המרכז השלטוני, כוחות השדרה של ברית המועצות מבחינה שלטונית, פוליטית, פנימית וגם טכנולוגית וצבאית. וכמובן שבאוקראינה לא אהבו, בלשון המעטה, את הביטול של מדיניות ההשרשה ואת החופש או את הפלורליזם שהם נהנו ממנו בצורה מסוימת, ואז התחילו מחלוקות והוא החליט לדכא בכוח את הלאומיות האוקראינית באמצעות רעב. הוא סגר את המדינה מכל העברים. וה... התואנה הייתה שהאיכרים האוקראינים לא מסגירים את החיטה שלהם, כי זו הייתה תקופה של מעבר למשקים קולקטיביים בברית המועצות, תיעוש מואץ, ובערים היו צריכים את החיטה כדי להכיל את הפועלים בבתי החרושת ואת אנשי הצבא וכן הלאה. והוא ניסה לשבור את הלאומיות האוקראינית באמצעות סגר כזה, כל אוקראינה עצמה הייתה תחת סגר, אנשים מתו שם, כחמישה מיליון איש מתו ברעב. היה אירוע מכונן תוך כדי, נכון? משהו שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו בהקשר של היחסים של אוקראינה ורוסיה בתוך ברית המועצות. כן, מלחמת העולם השנייה. ברגע שהגרמנים פלשו לברית המועצות וכבשו כ-70 אחוז ממנה, כולל את אוקראינה, כי אוקראינה שמה תבואה לא רק של ברית המועצות, אלא גם של אירופה, והיטלר ראה בברית המועצות כלנדס פראם, כאזור מחיה, אזור שאפשר לנצל אותו למען ה... הכלכלה הגרמנית ולמען מכונת המלחמה הגרמנית וכן הלאה. והאוקראינים כמובן ששיתפו פעולה עם הנאצים כי הם רצו להתפטר מסטלין וחשבו שגרמניה תסייע להם. זה מזכיר קצת את מה שקורה היום עם העניין של האיחוד האירופי, להבדיל, שוב פעם, האיחוד האירופי, נאטו, כן, לא ביגיוק, לגמרי. היא לא, מ... לא בדיוק מלאה, אבל, אבל... אבל כן במובן גיאופוליטי זה מזכיר. ודאי, ודאי. ולמעשה האוקראינים שיתפו פעולה עם הגרמניה, כמה תנועה של בנדרה במערב אוקראינה, תנועה פשיסטית, פוטו פשיסטית, ששרידים שלה קיימים עד עצם היום הזה באוקראינה. התנועה הזו אומנם בסיום המלחמה דוכאה בכוח על ידי סטלין ואנשיו. אחר כך בשלהי שנות ה-40, ארה״ב ובריטניה ניסו לנצל את המתח הזה בין האוקראינים לבין הסובייטים כדי ליצור מצב של... לערער אותו... את המשטר הסובייטי כן. על ידי הצנחת כל מיני סוכנים אוקראינים וכן הלאה. בסופו של דבר זה לא הלך, הסובייטים המתינו להם ואסרו אותם וחיסלו אותם וכן הלאה. והעניין הלאומי או לאומני האוקראיני הושתק סופית על ידי סטיינס, זאת אומרת הוא הצליח במשימה שלו. הדברים השתנו לאחר מותו. כל הנושא הזה, אוקראינה ורוסיה כחלק מברית המועצות, זה נשמע כמו איזשהו סכסוך של שני עמים שקשורים אחד בשני, כמובן עם ההיסטוריה המשותפת וארוכת השנים. איך זה מתקשר למובן הגיאופוליטי, למובן הגלובלי והבינלאומי? למה שהמעצמות או העולם בכלל יפזול לכיוון הזה? רוסיה, מאז אמצע המאה ה-19, מאז מלחמת קרים, מרגישה את עצמה, התחושות שלה כמעצמה דחויה. למה? כיוון שאירופה לא רצתה אותה, וגם בגלל, שוב פעם, בגלל העניין של כל כל משטר אוטוקרטי, משטר צארי, שאין בו, בוא נגיד, זכויות אדם, אין בו השכלה, אין העניין של למידה ואין חופש וכן הלאה, זה מרתיע מדינות כאלה. אמנם באירופה גם כן יש תהליכים, לא כל הממלכות באירופה או מדינות באירופה הן מדינות ליברליות. באותה תקופה, אבל זה כן מרתיע את האירופאים. נוסף לזה גם לא יודעים איך להתייחס אל הרוסים. יש המון דעות קדומות לגבי רוסיה. אנחנו רואים במהלך המאה... 18-19 כל מיני שגרירים וכל מיני עוברי דרך, אנשים חשובים, דיפלומטים שנעו בין מזרח ובין מערב בדרך לא... לאימפריה העותומנית, מאנגליה, מצרפת וכן הלאה, משאירים את רשמיהם לגבי אה, רוסיה ומדברים על כך שמדובר במקום אחר ולא אירופה ויש רתיעה מבחינה זו. עכשיו, גם בנושא של המלחמה, וזו תקופה שבה האימפריה העותומנית מתחילה לקרטע, יש מלחמות ירושה וכן הלאה. הבריטים והצרפתים נלחמים על אדמת חצי האי קרים נגד הרוסים ומביסים אותם. ורוסיה, שהיו לה ציפיות במשך מה... מהלך המאה ה-18, להיות חלק מאירופה, למעשה נכוותה מההתנסות הזו ומחליטה לחפש את דרכה. במזרח כמובן שזו לא הסיבה היחידה, זו אימפריה שבמזרח הדרך פתוחה לה והיא רוצה לספח כמה שיותר טריטוריות ולהשתלט על אזורים ולנצל את הצרכים הכלכליים והאחרים שלה. ולמה או... המערב מתעסק בכל מה שקשור בין אוקראינה לרוסיה? הוא לא מתעסק במה שקשור לאוקראינה לרוסיה. אבל זה משפיע בתקופות יותר מאוחרות, כי הלאומיות, הלאומנים האוקראינים לחלקם גם מהגרים וגרים בארצות הברית, בקנדה ובמקומות אחרים, הם מתחילים ללחוץ על דעת הקהל והם מתחילים גם לסייע ללאומנים האוקראינים שנשארו בבית. וזה הופך את העניין ל, ל, מעניין פנים רוסי או פנים סובייטי, בתקופות יותר מאוחרות לעניין בינלאומי. האוקראינים באמת? רואים במהלך המלחמה קרה את היחסים של רוסיה עם שאר אה, המערב, כשבראשה נמצאת ארצות הברית ופועלים במצבים מסוימים כגייס חמישי בתוך ה... איחוד הזה, או מה, 아, מה 아, העמדה שלהם? בתור של בטורית המועצות, כן. רק בתקופה ב-1947, כשיש את המקרה הזה, ושוב פעם, זה לא כל האוקראינים, זה כל אותם גורמים נציונליסטים שפעילים שם, שמנסים לעורר אותם, האמריקאים והבריטים, באותם, באמצעות אותם צנחנים שהם שולחים לשם כדי לערער את היסודות של המשטר הסובייטי באזור הזה. אבל, שוב פעם, זה כבר מלחמה קרה, אנחנו רואים איך העניין הגלובלי, או איך העניין הגיאופוליטי, נכנס ו... למעשה מעלה דציבל במאבק הזה או בקונפליקט הזה בין האוקראינים לבין הרוסים. אבל שוב פעם, אנחנו עדיין בברית המועצות, וזו מדינה על-לאומית עם מאות עמים וכן הלאה. ומה שמעניין ביותר את הסובייטים זה העניין של האידיאולוגיה, אה, אה, לשמור על האידיאולוגיה הקומוניסטית, לקיים משטר ש... <מסטר> <מסטר> שבמסגרתו יהיה מעמד בכורה למפלגה הקומוניסטית הסובייטית וכן הלאה. בכל אחד מהרפובליקות יש מפלגות אחיות. והעניין של הקונפליקטים בין אוקראינים לבין רוסים, הקונפליקט האתנו-לאומי הוא הולך ושוכח, במיוחד כאשר בשנות ה-50 וה-60 וה-70, אותם משטרים שהתקיימו בברית המועצות, גם של חולשצ'וב וגם של ברז'ניאב, למעשה מקיימים מדיניות של פיוס והכלה. אנחנו קופצים קצת קדימה, אנחנו יודעים שבסופו של דבר ברית המועצות התפרקה, ואז מה עלה בגורלה של אוקראינה? נהייתה פשוט מדינה עצמאית? כן. ב-1991 נערך איזשהו הסכם אה, בין אה, המנהיגים של אה, הרפובליקה האוקראינית, הרפובליקה הרוסית והרפובליקה הביילורוסית של ברית המועצות כמובן, והשלושה החליטו על הקמת מדינות נפרדות, ולמעשה המדינה האוקראינית המודרנית נולדה. כתוצאה מכך, הוקמה, היא הייתה תחת חסותה של רוסיה, גם מבחינה כלכלית. המצב של רוסיה היה, אמנם חלו זעזועים כבירים כן. בימיו של ילצין ולאחר מכן, אבל המצב של רוסיה השתפר עם הזמן, ולאוקראינים כן היה רצון אה, להיות תחת חסות רוסית, ובמיוחד הנושא של אה, אנרגיה, גז, שהם קיבלו ללא כסף, כיוון שאוקראינה הייתה תחנת מעבר, שעל הטריטוריה שלה עבר, עברו צינורות ד, אה, גז. מ, סיביר או מרוסיה אל אירופה, מרכז אירופה. עכשיו, במסגרת ההסכם שנחתם בפירוק ברית המועצות, הייתה איזושהי מחלוקת ביחס לשטחים מסוימים, שעומדים בין היתר היום במחלוקת? ודאי. מה הלך שם? הנושא של סבסטופול, נמל צבאי של צי הים השחור של ברית המועצות, לפני הפירוק, שהרוסים לא רצו לוותר עליו לאוקראינים, כיוון שסבסטופול הפכה להיות עיר נמל אוקראינית בחצי האי קרים. ואז היו לא מעט מחלוקות בעניין הזה, ובסוף פתרו את זה על ידי כך שהרוסים ישלמו דמי חכירה על השימוש בסבסטופול, הם חצו את הנמל לשניים, חלק האוקראיני, זאת אומרת, הנמל הצבאי נמדבר, לא הנמל האזרחי, חלק אוקראיני, חלק רוסי. וכך זה היה עד 2014, עד שהרוסים פלשו לחצי האי קרים והשתלטו על כולו. לפני האי קרים, לפניהם באמת הסכסוך הגדול של 2014, הגיע פוטין. לראשות רוסיה, איך הוא השפיע על היחסים, על מארג היחסים שהיה גם כך דין בין רוסיה לאוקראינה? ב-2008 נחתם הסכם בין האיחוד אה, אה, האירופי, הסכם מסחרי בין האיחוד האירופי לאוקראינה, פוטין לא כל כך אהב את זה, כיוון שעד לאותה עת האוקראינים היו תלויים מבחינה כלכלית מסחרית ברוסיה עצמה. רוסיה, לאחר המשברים הגדולים של התקופה של התפרקות ברית המועצות ולאחר מכן, היא בסך הכל בתחילת שנות האלפיים המצב שלה יחסית התאזן מבחינה כלכלית וכל מדינות חבם ברובם עדיין ללא משקים אנרגטיים עדיין כל זה בשליטה רוסית או פיקוח רוסי או מעורבות רוסית גוברת וכן הלאה אז כמובן שלאותן מדינות יש אינטרס עדיין באותה העת להיות בקשר עם רוסיה להיות קשורים לטבורה של רוסיה גם מבחינה כלכלית גם מבחינה צבאית גם מבחינה פוליטית כנ"ל גם לגבי אוקראינה. אבל ההסכם הזה שנחתם ב-2008 לא התקבל בעדה על ידי פוטין. הוא ראה בזה כבר את תחילתה של זליגה אוקראינית לכיוון מערב, הכעיס אותו מאוד. פוטין לא אוהב את האיחוד האירופי, הוא היה מוכן לפרק אותו אם הוא היה יכול. מה הסיפור עם ההסכם הזה בא להראות לנו סביב היחסים של רוסיה ואוקראינה? למעשה פוטין מנסה לטרפד אותו, והוא מצליח גם באותה תקופה... ממש, במקביל, אה, להביא לכך שבאוקראינה אה, נבחר ראש ממשלה שהוא איש שלו, ינוקוביץ', ויקטור ינוקוביץ', ואחת המשימות שעמדה לרגליו של ינוקוביץ' הייתה טרפוד אותו הסכם. הוא קיבל איזשהו צו מפוטין, על היכל לטרפד את ההסכם. כמובן שינוקוביץ' נבחר, הוא היה פרו-רוסי וכן הלאה, הוא נבחר כדי לשמר את היחסים אה, אה, בין, לבין, בין אוקראינה לבין רוסיה. וינוקוביץ' סולק בבושת פנים ב-2014, כחלק מהמהפכה הכתומה, מיידן, עולה משטר של יושינקה, שהוא אנטי רוסי. ואז מגיעה שנת 2014, שנה מטלטלת, שבמובן מסוים לא התחילה שום דבר חדש במערג היחסים בין רוסיה לאוקראינה, אבל היא כן חידדה משהו, משפיעה עד היום, עד לסכסוך לא הנוכחי. מה בדיוק קרה שם בחצי האי קרים? חצי האי קריאים ותגובה של הרוסים להתרחשות שקרו באוקראינה, הפלת משטרו של ינוקוביץ', שהוא היה איש של פוטין, והוא נועד, המשטר שלו היה פרו-רוסי, והוא נועד לשמר את הקשרים בין אוקראינה לבין רוסיה, זאת אומרת, התלות של אוקראינה ברוסיה ואת עצם היותה כמדינת חסות רוסית, ולמעשה ינוקוביץ' סולק בבושת פנים לאחר שהוא ניסה לטרפד את ההסכם המסחרי בין אוקראינה לבין האיחוד האירופי. במקום זה עולה... משטר לאומני או לאומי של תנועת המיידן וכן הלאה, מה שהרוסים ופוטין בראשם לא אוהבים. ופוטין שחושש מכך שאוקראינה הולכת לכיוון מערב, מחליט להשתלט על חצי האי קרים ולפתור את בעיית נמל סבסטופול שדיברנו עליו לפני כן, לטובתם של הרוסים. והוא גם מצליח. מצליח, כמובן, בנפחת סכין. אגב, אני הייתי ברוסיה באותה תקופה כשהשתלטו על חצי האי קרים. פעולה שהיא נעשתה במפתיע. באופן פתאומי, ללא התרעות ולא לריכוז כוחות לפני כן, הם אפילו לא השתמשו בכוחות צבא גדולים, אלא בחיילים שהיו לבושים כשוטרים אוקראינים וכן הלאה, והם עשו איזשהו מבצע הונאה והשתלטו על חצי האי קרים. ולמעשה, העניין הזה שחצי האי קרים איכשהו עבר בשקט מבחינת הקהילה הבינלאומית. אבל הוא חידד את היחסים בין אוקראינה לבין רוסיה, ובצדק, כיוון שנעשתה פלישה לתחומיה של מדינה שהיא מדינה מוכרת על ידי המוסדות הבינלאומיים, אם זה או"ם וכן הלאה, הגבולות שלה מוכרים, הגבולות שלה גם הוכרו במסגרת הסכמים בין הפדרציה הרוסית לבין המדינה האוקראינית, אותם הסכמים שדיברנו עליהם ב-1991. והסיפור הזה מחדד את ה... קודם כל, מדליק את הלאומנים האוקראינים, את אנשי מיידון, את אה, מה שהרוסים קוראים היום החבר'ה של אה, אותם גורמים אנטי-פש... אותם גורמים פשיסטיים. זאת אומרת, ו... אותם כוחות כל הזמן באים והולכים, חוזרים ו... ובאים במסגרת הסכסוך הזה. כל הזמן הרוסים רוצים את אוקראינה כחלק מאיזושהי... להחזיר עטרה ליושנה לאותה לא אימפריה גדולה, ואוקראינים כן אה, רוצים לשמור על הסממנים הלאומיים שלהם. הכוחות לא הולכים וחוזרים, הם בשטח הם כל ש... הזמן. הם כל הזמן שם. המחלוקות שם, העוינות שם, ההתנגדות האוקראינית להיות חלק מרוסיה שם. עכשיו, יש לזה המחשה בכך שלוקחים להם חלק, חלק מאוד חשוב, חצי עקרים הוא אזור, קודם כל חקלאי, מאוד מאוד פורה, גפנים וכן הלאה, הוא אזור של תיירות גם. מאוד מכניס מבחינה כספית, זאת אומרת, תנועת תיירות בקיץ וכן הלאה, וגם כמובן... אסטרטגית. נמל, אסטרטגית, הנמל בסבסטופול, שחשוב להציע אוקראיני שרוצה לשמור על דרכי הים שלו, ועל נמל אודסה שהוא הנמל המסחרי. היום אוקראינה רואה את עצמה כחלק מהמערב? היא רוצה להיות חלק מהמערב, ודאי. שאיפה של האוקראינים להיות חלק מהאיחוד האירופאי. לעומת רוסיה, משגשגת מבחינה כלכלית, מצבה יותר טוב. יחסית, שוב פעם, אנחנו מדברים פה על שתי מדינות שהאוכלוסייה ענייה בהן. לרוסיה יש משאבים עצומים, אוקראינה בעיקר מדינה חקלאית. היא מספקת לחלקים גדולים מהעולם, מדינות אירופה, גם ישראל, תבואה, גרעיני חיטה וכן הלאה. ו... זאת אומרת, אין לה יותר תלות ברוסיה כמעט בכלל, ואת כיום הרוסים... כיום אין להם, כיום. הם, הם לא מעוניינים גם. אין להם הסכמי סחר עם רוסים. זה מערער את הרוסים בכל מה שקשור uh, ליחסים שלהם עם אוקראינה? בוודאי, כי הרוסים היו רוצים תלות כלכלית אוקראינית כלפיהם, בוודאי. ואוקראינים גם נהנים מאמנת צ'נגן. זאת אומרת, הם יכולים uh, חלקים, uh, אזרחים אוקראינים לא מעטים יכולים לנסוע לאירופה, להסתובב שם וגם לעבוד. תקופות קצרות כאמור, אבל הם, זאת אומרת, הם לא תלויים ברוסיה. אז אורי, יש לי שאלה ככה לקראת הסוף. אם אנחנו לאורך השיחה שלנו ראינו כמה הסיפור הזה בין רוסיה לאוקראינה זמין ספירל, כל הזמן זה חוזר על עצמו. זה מרגיש כאילו עכשיו צומת הדרכים מעמיד את שתי המדינות האלה במצב שאוקראינה לוקחת את הקלפים וטורפת אותם, היא קצת משנה את חוקי המשחק, קצת משנה את הפוזיציה שלה במובן הגיאופוליטי, והיא משנה את מהלך ההיסטוריה. לא ככה? טוב, מוקדם מוקדם לקבוע האם אוקראינה בצעדיה בשנים האחרונות משנה את פני ההיסטוריה, אבל היא טורפת לרוסים את הקלפים. הרצון הזה להיות חלק מאיחוד אירופה וגם מברית נאטו, טוב, העניין שברית נאטו נובע מכך שהאוקראינים רוצים... ערבויות נגד הרוסים, הם חוששים מפניהם, חוששים, חששו מהפלישה עד שהגיעה, אבל אני אומר, זה, הם חשבו שבאמצעות ברית נאט, חברות ברית נאטו, זה ייתן להם איזושהי ערובה, כי יש את אה, אה, סעיף מספר 5, כביכול שכל המדינות ערבות לביטחונן של מדינות מותקפות וכן הלאה. האוקראינים שיחקו על העניין הזה. אז בכך הם באמת טרפו לרוסים את הקלפים. פוטין... ספג לא מעט מפלות ובושות והשפלות מהצד האוקראיני. כשהוא ניסה לתווך, כשהוא ניסה להמליך אנשים משלו שם, שיהיו ראשי ממשלה או נשיאים וכן הלאה, וזה לא הלך. ובסופו של דבר, הרוסים, החשש מפני התקרבות, התפשטות נאט, נאטו מזרחה והתקרבות נאטו, חיילים אמריקאים ואחרים לגבולות המערבים שלהם, עם אוקראינה, זה יביא בסופו של דבר את הרוסים להחליט על יציאה למלחמה. עכשיו, יש גם טענות שמדברות על כך ש פוטין רוצה, או הוא צר חדש, או מין חדש, או רוצה... הוא בח... כן רוצה ש... להחזיר ש... את ההיסטוריה. הוא ש... רוצה להחזיר את ההיסטוריה ולהחזיר את ה... או האימפריה הצארית, או האימפריה הרוסית ל... ל... לחזרה, גדולתה, כן. לגדולתה, או להחזיר משהו בסגנון של ברית המצות, בלי האידיאולוגיה המרקסיסטית-לנאוניסטית. זה גם הוא, זה לא מתאים לו מבחינת אושרו וכן הלאה, אבל שוב פעם, בלי להתייחס לדברים האלה, כי אני באמת לא יודע, היו לו התייחסויות בנושא הזה, אבל אני חושב שמה שקורה בעניין האוקראיני, בוא נגיד כך, שהוא קשור לעניין הגלובלי ולעניין של הגיאופוליטי ולתחייה של רוסיה על ידי המערב שקיימת מאז המאה ה-19 ועד ימינו אנו, מאז מלחמת קרים ועד ימינו אנו, ולמעשה זו איזושהי חבית חומר נפץ, אנחנו רואים את התוצאות שלה, את ההשלכות שלה כיום, עירוב של הנושא האתנו-לאומי יחד עם הנושא הגיאופוליטי, בסופו של דבר לאן הם מובילים אותנו. דוקטור אורי ברנועי, המון המון תודה. תודה שהאזנתם לנו. באפליקציית בר דעת תמצאו עוד הרבה פודקאסטים מרתקים, גם בנושאים דומים וגם בתחומי ידע שונים לגמרי. בואו לגלות אותם. בר דעת, אפליקציית הפודקאסטים של בר אילן, משפיעים על המחר, היום. ערכה והפיקה, שי <שייקלות> תודה על ההאזנה.